כן לי, בואי תסבירי לי למה את רוצה ללבוש גרביונים בקור הזה. לא בקור. אז מה? כי זה מכוסה גם פה וגם ארוך, וגם פה בכל הצדדים, וזה לא עד לפה, כי זה אמור להיות עד לפה ועד לפה, אז אני צריכה גרביונים. אבל זה לא כל כך מחמם בקור, בלילה זה בחור. כן מחמם, זה מאוד מחמם, כי יש את זה כאלה חם. ולא עדיף מכנסיים? לא עדיף. למה לא? כי קר, המכנסיים קרים ואני רוצה גרביונים. ולמה את כל כך אוהבת גרביון? ככה אני נולדתי. טוב, אז את מסכימה גרביונים? אני אחשוב על זה. לא לחשוב, תגידי לי כן. את מסכימה לי? אני צריכה לחשוב על זה. נראה איך יהיה מזג אם יהיה ממש ממש קר בערב. לא, אם אני אהיה ילדה טובה. את תמיד ילדה טובה. אז למה לי? אני צריכה לראות איך, אם באמת באמת יהיה קר, אז זה קצת בעיה, מאמה. אם יהיה קר, אז תשימי לי. אם לא יהיה קר, אז לא תשימי לי. בסדר? טוב, נחשוב על זה, אוקיי? אני יכולה לחשוב על זה? כן. טוב, תודה. וחצאית? לא, אני חושבת הוא שורט הוא חצאית. התשובה שלי של שורט. התשובה שלך לשורט? על חצאית. על הגרביון. ונעלי עקב וגופייה וחולצה, מה שאת רוצה? תחתונים שיש לפועל הגרביונים וזהו. זהו? אוקיי, ומעיל. בסדר. ומה עוד? זהו. מה? לא צריך כובע? לא צריך צעיף? לא צריך. זה צעיף בשבילדי שיהיה לחם. אוקיי, יאללה. אז טוב, ביי ביי.